אנחנו עכשיו לכיוון האקרופוליס. נגן בוזוקי באמצע השביל. וואו, איזה יופי לראות את לינדוס מכאן. אחד היום. וואו, איזה חוף. חמורים, סימן ההיכר של האקרופוליס ולינדוס, אנשים שמעדיפים לעלות לאקרופוליס עם חמור. האקרופוליס של לינדוס, זאת כניסה ראשית. הנה כאלה שיוצאים לסיור על החמור.
זה הכל כתובות ביוונית. הם נגיע. איזה יפה היה לי פה. איזה יפה אקרופוליס פה.
והלאה. סיימנו את הסיור באקרופוליס של לינדוס.